חברת הכנסת יסמין סאקס פרידמן, שלום, ברוכה הבאה לאולפנינו. בוקר טוב. טוב, אז עוד לפני שאנחנו מתחילים להכיר אותך, נאום הבכורה שלך בכנסת, שלשום, בואי נראה ביחד קטע ממנו. אני דור רביעי למאכילות חתולים. הנינה של אספרנסה, שהייתה מאכילת חתולים ידועה עוד בקורפו. חונכתי על המשפט כי זה המאכיל חיה רעבה מזין את נפשו. אהבה לבעלי חיים טבועה בי מלידה, והיא חלק בלתי נפרד מהחיים הפרטיים. טוב, תשמעי, לא הדבר הכי טריוויאלי בנאום הבכורה בכנסת לדבר על האכלת חתולים, לא? אז זה מי שמדבר איתי רק על האכלת חתולים, כנראה שלא ממש ראה את כל הנאום, זה חלק קטן מהנאום, אבל אני כן עומדת מאחורי הדברים שלי, ואני מאוד גאה לייצג את בעלי החיים ולהיות הקול שלהם בכנסת. אני חושבת שמתוך 120 חברי כנסת, זה בסדר שתהיה אחת, שזה הדגל שלה, זאת האג'נדה שלה, לצד דברים נוספים. אני פועלת במגוון של תחומים, כל חיי הבוגרים. גם דאגה למשפחות מעוטות יכולת, גם דיור ציבורי, גם נגב, באר שבע. אבל כן, נהייתה סערת טוויטר. סערת טוויטר, אז נדבר גם על שאר הנושאים. אני אומרת לך שצפינו כאן בנאום המלא, אבל תראי, זה נושא די שנוי במחלוקת האכלת חתולים. יש הרבה מאוד אנשים שדווקא טוענים שזה קצת בעייתי, אפילו עבור בעלי חיים אחרים. מה את עונה להם? אני אומרת שאני מאוד מאוד מבינה, ולכן אנחנו פועלים לצמצום האוכלוסייה על ידי עיקור וסירוס. אין כרגע מספיק תקציבים, וחשוב מאוד להגדיל את התקציבים של עיקור וסירוס החתולים. יש התפוצצות אוכלוסין בארץ, משרד החקלאות מעריך שיש כמיליון חתולי רחוב, הערכה שלי שיש כפול. אז מה זה אומר בעצם? שהמדינה צריכה לקחת אחריות על החתולים האלה? לדאוג לאוכל, למזון, למים כל הזמן? יכול להיות שאולי צריך להקים איזו רשות לאומית לחתול. זה החלום, הקמת רשות לאומית זה בהחלט החלום. אבל כן, המדינה צריכה לקחת אחריות. אני לא חושבת שיש סיבה שכל הנטל ייפול על כל הפעילים. עכשיו, יש בארץ אלפי פעילים, והם קורסים תחת הנטל. הם מאכילים, הם מעקרים, הם מסרסים, הם מטפלים, הם לוקחים לטיפולים רפואיים. אני חושבת שזאת אחריות המדינה, ובשיתוף עם הרשויות המקומיות, לטפל בזה. עכשיו, אפשר לטפל בזה אחת ולתמיד. זאת אומרת שאם יקצו לזה תקציבים, ונצליח לעקר 80% מהאוכלוסייה, ואחר כך לשמר, אז גם יהיו חתולי קהילה, אנחנו קוראים להם חתולי קהילה, שזה מקסים וזה חשוב, אבל גם לא תהיה התפוצצות אוכלוסין, והם לא יהיו חשופים לכל מה שקורה ברחובות. חברת הכנסת סאקס פרידמן, תראי, אני מניחה שאם כבר שערות טוויטר, נתקלת בשערת הטוויטר הקודמת על האכלת חתולים, היה איזה פוסט שקרא לאנשים לא להשאיר להם אפילו מים. מה חשבת על זה? אני חושבת שזה אכזרי מאוד. מן הסתם אני לא מסכימה עם זה. אני מעודדת אנשים להוציא קערות עם מים בימים חמים. אני כן חושבת שחשוב לטפל בחתולי הקהילה. הם חלק מהנוף שלנו, הם חלק ממה שגדלנו עליו. יש כאלה שלא אוהבים את הנוף הזה. הם לא מזיקים. זה בסדר, לא כולם אוהבים, זה בסדר. אז בגלל זה אני אומרת, צריך לדלל את האוכלוסייה בצורה הומנית, כדי שלא יקרה מה שקורה עכשיו. מה שקורה עכשיו ברחובות הוא מאוד עצוב. טוב, עוד מילה על משהו כדי שלא תגידי חס וחלילה שהתמקדנו רק בזה. את מגיעה מבאר שבע, צריך להגיד, וגם הנגב מאוד, מאוד חשוב לך. כן, אני באר שבעית גאה. אני מאוד מאוד אוהבת את העיר, כיהנתי כמעט 8 שנים כחברת מועצה בעיריית באר שבע. נולדתי פה, גדלתי, התחנכתי. אני חושבת שיש פה הון אנושי יוצא דופן, חם, שלוקח אחריות חברתית, וזה לא מובן מאליו. זאת אומרת שיש פה פיתוח אדיר בעיר הזאת בשנים, בעשור האחרון, אבל מצד שני יש פה דאגה מאוד מאוד גדולה לאלה שנשארו מאחור. וזה מחמם לי את הלב כל פעם מחדש. טוב, אני מניחה, אנחנו מניחים שעוד נשתמע רבות בקדנציה הזאת. מה הדבר הראשון, הצעת החוק הראשונה שלך בכנסת? הצעת החוק כבר הונחה, זה חוק המשלוחים החיים.
אני ממש ממש מקווה שהפעם נצליח להעביר את זה. הצעת חוק הזאת הוגשה כבר אין ספר פעמים, ואני חושבת שזו שעת כושר טובה. זו פרקטיקה אכזרית, מיותרת, נוראית, שהגיע הזמן לעצור אותה. יש לנו טיפ בשבילך. את יודעת שבקדנציה הקודמת, אולי שתי קדנציות, מי יודע, כבר היו פה 7 כנסות ביומיים, אבל הגברת נתניהו, היא התגייסה כדי לעזור לבעלי חיים. אולי טלפון קטן, היא קצת פנויה בימים אלה. איך את תדעי? יש לך שותפה. אני מאוד מעריכה כל מי שפועל למען בעלי חיים, אבל אני באמת חושבת שיש לי כבר מספיק ידע ומספיק שותפים בכנסת הנוכחית כדי שנוכל לפעול. יפה, יצאת מזה בדיפלומטיות. טוב, נאחל לך בהצלחה. תודה רבה.